אנחנו איתכם משאל עם, ערוץ 25 וחצי, כמו תמיד, הולכים אל העם, מקשיבים לקולו, לא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים ולא דרך פרשנים, כל יום בחמש וחצי, כאן היום בתל אביב, עם שאלה נורא פשוטה. השיח האלים הופך קיצוני משני הצדדים, אם זה בהתבטאויות נגד ראש הממשלה, אם זה בהתבטאויות נגד משפחת פרקש ומשפחות השכול. הדברים המדהיגים שאנחנו רואים קורים, והם באמת מדהיגים. השאלה היא, האם התקשורת, אנחנו בכלל קשורים לדבר הזה, האם התקשורת היא זו שמלבה חס ושלום את השיח האלים הזה? את זה נשאל היום, אם זה מה שהעם חושב, כן או לא. בואו נבדוק, בואו נראה מה העם חושב. משאל העם, ערוץ 20, תקשורת כן, תקשורת לא, ומה היא עושה לנו? מתחילים. ומיכל, מה שלומך? בסדר גמור, מצוין. שמי מיכל, אנחנו בשיח אלים כזה, אתה יודעת, יש הפגנות מול משפחת השכול, שמשפחת פרקש, אומרים דברים קשים, מצד שני, אנשים גם כועסים, ואומרים דברים קשים על בימי נתניהו, ראש הממשלה. השיח הפך אלים משני הכיוונים, משני שתי הקצוות, ובשני הקצוות, מה את אומרת? זה קשור לתקשורת? אולי התקשורת אשמה בליבוי של השיח הזה? אלף כל, תמיד התקשורת מקצינה דברים, ו... מקצינה דברים ו... מגדילה אותם. מגדילה אותם. אז האם התקשורת אשמה, או בגלל זה אנחנו בעצם חווים את זה כל איזה יהיה שם? אני חושבת שלא התקשורת אשמה, אלא זה המצב של האנשים כרגע בתקופה הזאת, אנשים חסרי ודאות, לא יודעים כאילו מה קורה. אז גם, אתה יודע, גם מי שיהיה בבית, גם עקב המצב וכל זה, אז... לא קשור לתקשורת. זה בפעיל בגלל העצבות. גם יכול להיות, אבל אתה יודע, כל מה שקורה עכשיו בארץ, אז אנשים נוח להם להישען על דברים. הבנתי. אני חושבת. אבל לא, זה לא המוקד, לא התקשורת היא הזאת שהיא ליבטה את כל הדבר הזה. לא, היא עזרה לזה, אבל לא, היא לא המוקד העיקרי לדעתי. הבנתי, אז לא, בגדול לא. לא. בסדר גמור, מיכל, מה את עושה? מה את גרה פה? האמת שלא, אני באתי קצת לטייל. איפה את גרה? אני גרה בדרום, במושב תימורים. אז באת לטייל בתל אביב? כן. ומה את עושה בחיים? עד עכשיו הייתי עובדת בבית מלון, אבל קורונה אז סגרו אותו, ו... אז חכי שבית מלון תיפתח. מחכה בקוצר רוח. טוב, תודה רבה, מיכל, כל הכבוד. ביי, המשך יום טוב. ביי, ביי, תודה. ואנחנו עם אופק מיהוד, מה שלומך? אם אתה מיהוד, אז מה אתה עושה בתל אביב? אני עובד פה כמו כולנו. כולם פה. תראה כמה אנשים יש פה, נראה לך, כולם גרים פה. יאללה, אתה צודק. תגיד לי, אתה יודע שיש פה עכשיו תקופה שקצת של... אנחנו אומרים, שיח אלים קצת, כן. אומרים דברים קשים למשפחות השכול שם, משפחת פרקש, זה היה פשוט נורא, ויש גם התבטאויות לא נעימות לגבי ראש הממשלה. משני הכיוונים, שני צידי המפה, המצב מקצין. האם התקשורת אשמה בזה לדעתך? תשמע, חד משמעית, כי היא מוסיפה אש בעצם ללהבה, אתה מבין? מלבה. כן, מלבה הייתה להבה, אתה מבין? כי הלהבה לא תחזיק לבד הרי. התקשורת של שני הצדדים עושה את העבודה לשני הצדדים. היא גם מייצרת את זה אולי? מייצרת תמיד, כי הם תמיד רוצים שיהיה סיפור, הם תמיד רוצים שיסתכלו. שיהיה אייטם. תמיד רוצים שיהיה אייטם. אז אם יש אייטם משעמם ואין איזה משהו, זה לא מעניין אותם. היא רוצה, התקשורת וגם אנחנו בתוכה, רוצים אקשן, אז אנחנו מנבים את העניין. חד משמעית, אנשים אוהבים אקשן. אתה תראה פה ניידת, לא תסתכל שהיא פה. תסתכל. הבנת? אותו דבר בדיוק. אז בקיצור, כל הכבוד. אז אתה אומר שאם יש משהו אשם בזה, זה התקשורת, בעניין של הקצנה בשיח. לא לגמרי, כי אנחנו שנינו השותפים לטנגו, אתה מבין? זה אנחנו והם, זה ביחד. אם לא אנחנו, אז גם הם לא יהיו. אבל יש שם... יש שם כמות... בהחלט 50% לפחות. אם לא יותר. אני צריך 51, אם אתה יכול לתת. אתה רוצה 51? כי אם לא, אין לי שיחה איתך. וואלה. נתתי לך 51, יאללה. אז התקשורת אשמה. סגור. יפה, חוץ מזה, מה אתה משלוחים? אני כרגע במשלוחים, כן. הנה, צריך, אתה רואה שם אמבולנס? אנחנו מסתכלים לראות מה האמבולנס. כי זה הליבוי, ליבוי, ליבוי. הנה, תראה מה זה. עכשיו כולם מסתכלים, אתה מבין? כן. אתה צודק, אתה צריך אקשן. אז התקשורת קצת, אשמה קצת, אשמה. קצת, כן. טוב, יקיר, יש לך בהצלחה. תודה רבה לך. תודה, יקיר, תודה רבה. רק בשמחות. אני פה עם יוסי הצדיק, מה שלומך, יוסי? ברוך השם. תקשיב, יוסי, נורא פשוט. יש פה מהתקופה של שיח אלים, אתה יודע, אנשים מפגינים מול משפחות שכול ואומרים דברים קשים למשפחת פרקש, זה שאני גם מדברים לא יפה, ומגנים את ראש הממשלה ומקשים אותו לדברים לא פשוטים, והשיח אלים, והאם התקשורת היא האשימה בליבוי הקיצוניות הזו? תשמע, תפסת אותי ככה, אני לא איזה, עכשיו אגיד לך, אני יודע דבר אחד, התקשורת משפיעה. מלבה. כך או כך. מלבה. מלבה בגדול. זאת אומרת, המצב אלים וקיצוני בגלל התקשורת. לא בגלל,
גם בגלל, גם. כן? כל, תשמע, אנחנו עם... איזה אחוז יש לתקשורת בדבר הזה, לדעתך? לדעתי, יש לו. יש לו. לפחות 50, לפחות 50 אחוז, כן, אם לא יותר. אני חושב שהתקשורת מניעה אותנו בכלל. עד כדי כך. כן, מחר הם רוצים שאתה תקנה את האופנוע הזה, הם גרמו לך לקנות את האופנוע ברמה הזו. אבל פה מה האינטרס? רוצים שכאילו יהיה עניין להגיד דברים קיצוניים, לטלטל שהתקשורת עושה על זה אייטם בטלוויזיה? להגיד דברים מזעזעים שיכתבו על זה? אם צריך, אתה שואל אותי? הם עושים את זה, התקשורת... אני חושב שהתקשורת מנפחת. כן. היא יוצרת לנו, לעם, להבין את הדברים בצורה קיצונית יותר. וזה לא נכון. הדברים לא... המצב לא כזה קיצוני אם לא התקשורת, אתה אומר. אני חושב. אני חושב, שמה, אי אפשר לדעת, אבל אני חושב. יש לה חלק גדול בדבר הזה. תראה, תראה, תסתכל, תסתכל. מה, מה? אנשים אוהבים לחיות, נכון, חיים, אוהבים פשוט, רוצים נכון. לחיות, עזבו אותנו, פוליטי, לקנות, לא... לבלות, לנוח. כן, עכשיו מה קורה? יש שם בן אדם בערב, רואה חדשות, רואה חדשות בערב, אתה מבין, כתוב ש... אני יודע, ביבי כזה, ורבי, גנץ כזה. ליברמן כזה, וגנץ כזה, והוא... וזה תופס. זה תופס. ואז זה מתניע את האנשים, ואז מתחיל להיות פה טירוף. ואז מתחיל להיות, ואז קשרים, ואז עניינים, ואז הפגנות, ואז בלגן. ומה אנחנו? מה אנחנו רוצים? שקט. מה אתה רוצה? שקט. משפחה, ילדים. אין סוף. כן, אני קם בבוקר רוצה להיות עם הילדים, את השקט שלנו. בקיצור, הסיפור הזה אתה אומר... אני אומר שחיית החיים, צריך לחיות אותם. והתקשורת כן משפיעה, אוקיי, זאת השאלה. אתה חלק מזה, נכון? נכון, לא אמרתי, אני שואל על עצמי גם, לא שאלתי רק על... אני יכול לבוא לך בהפוך על הפוך? נו. מה אתה חושב? שיש לנו חלק לצערי, בהחלט, כמו שאמרת, בצער גם אני אומר את זה. מצד שני, אי אפשר מתקשורת, מצד שני, התקשורת לא תעשה אייטם על משהו ש... אתה אומר, בוא תראו פה איזה יופי נעים, זה לא מעניין אותך תקשורת, לראות אנשים יושבים מסתכלים ברחוב, אוכלים, נהנים, מבסוטים. זה לא אייטם. כי זה לא מעניין. רוצים, איפה שיש מכות, איפה שיש בלגן, שיש קיצוני, וזה מלבה את העניין. אמת, אחי, עכשיו, מה קורה? כשהתקשורת תראה את זה, ושבן אדם הולך לים, ושבן אדם יודע ליהנות, למרות המצב בארץ, כן? כן. אנשים יבינו שאפשר אחרת, כנראה. אולי, אז בוא נשנה את ה... גם אנחנו צריכים לשנות את הדרך שלנו. להחליש את העניין. קודם כל אנחנו. אני חושב שאני, באופן אישי, אני הולך לים, אני נמצא עם הילדים, אני בחוגים שלהם, עושה את היום-יום, אני רחוק משם. יפה, בגלל זה אתה נראה לי מאושר. ברוך השם שנהיה כולנו מאושרים, וכל יוסי. עם ישראל שנהיה מאושרים יוסי. לעד, אמן. אז אתה יוסי הררי... קודם כל לאהוב אחד השני. בדיוק. אהבת חינם. או. אהבת חינם, וואלה, זה נשמע כזה פלצני לפעמים שאני רואה בטלוויזיה, אנשים מדברים. כן. אתה יודע מה, אבל באמת, אהבת חינם. קדימה. קנינו את זה. אז אהבת חינם יוסי הררי, וזה לא מה שאתם חושבים, זה יוסי הררי. זה יוסי הררי ההוא, זה ההוא. אז יוסי הררי, אהבת חינם. גם יוסי הררי, גם הוא חושב שגם הוא אומר אהבת חינם, דרך אגב. אני מכיר, כולם, גם כולם רוצים אהבת חינם, כל היוסים רוצים ככה. אהבת חינם, כל האנשים באשר הם. והתקשורת, כן, קצת מנבא, חבר'ה, אין מה לעשות. טוב, תודה רבה, צדיק, תודה רבה, כל הכבוד. תודה לך. ואנחנו עכשיו עם משה הצדיק, מה שלומך, יקירי? בסדר גמור, אחלה, מה שלומך? משה, תקשיב, יש לנו עכשיו שיח אלים בארץ. יש פה משפחות, משפטים לא, לא קלים, משפחות השקולות, משפטים לא קלים של ראש הממשלה, משווים אותו לדוגמאות לא נעימות של, שקרו בהיסטוריה. ואנחנו אומרים, מה קרה לשיח שהיה כזה אלים? האם זה בגלל התקשורת? האם היא אשמה בכך? אני לא יודע אם התקשורת אשמה, אבל... אז מי אשם? אלה שיוצרים את השיח, העלים הזה, הם אלה שצריכים לעשות את השינוי ביניהם כדי לייצר שיח יותר נכון לבין אחד לשני. השאלה אם התקשורת לא מלבה וזה בגלל שהם רוצים להיות כוכב... אי אפשר לדעת, אני לא יכול לדעת אם התקשורת מבלפת דברים או לא. לא, לא מבלפת. זה שהם הבינו שהם לא ידברו במשהו קיצוני, שלא יגידו משהו מטלטל בכוונה, כמו השוואה לנאצים או היטלרים, אז לא יקשיבו להם. אז זה נוראי. זה נוראי שאנשים ככה אומרים דברים בצורה קיצונית אחד לשני. ולדעתך... לדעת איך לייצר שיח נכון מול השני. אבל אולי בגלל שאנחנו מחפשים אייטמים כתקשורת, אנחנו מבקשים מהם שיהיה אקשן, שיהיה מעניין. הם כאילו מבינים שהתקשורת בעצם רומזת להם. חבר'ה, תנו לנו פה אקשן, אם תדברו יפה, הפגנות נעימות מנמסות לא יעבדו. חבל מאוד, חבל מאוד שזה... אבל זה נכון שזה כך? אנחנו חושבים שהתקשורת הקשמה? זה נכון, אני אישית לא בדקתי, אבל התקשורת בדברים מסוימים גם אשמה בדברים, אני מאמין. כמה אחוזים? תן לי אחוזים. מעל 50 אחוז? מאמין שכן. אוקיי, אז התקשורת אשמה. כן.
אז התקשורת אשמה. אורייט. גם אשמה. גם אשמה, בדיוק. אוקיי. אורייט. תודה לך, יקירי, הלל הזקן, הצדיק. כרחוב הלל הזקן, בגלל שאתה זקן. כל יום אני הולך בו, יום-יום. אתה, בגלל זה אתה הלל הזקן. בגלל זה. הצעיר הזקן. הצעיר. יפה. המזדקן. עכשיו אנחנו עם אליזט, נכון? נכון, אליזט. הזמרת הברזילאית שגרה בתל אביב, איתנו פה בתוכנית, רבותיי. נכון. והייתי ביום עצמאות גם. נכון, אנחנו מאוד אוהבים אותך, אליזט. לפני שאתה תשאיר לנו, זה שיר קטן, קטן, כמה משפטים. אני רוצה לשאול אותך שאלה. יש שיח אלים מאוד בארץ. מאוד. מאוד אלים. בשני הצדדים של המתרס, ואומרים דברים קשים על משפחות השכול, דברים קשים על ראש הממשלה. האם התקשורת אשמה בכך? אני לא חושבת שהתקשורת אשמה בכך. אז מה, למה זה קורה? אני חושבת שמה שחסר זה חמלה. אין חמלה. חסר חמלה בארץ, וזה מה שאני מנסה להביא עם המוזיקה שלי. חמלה, אהבת חינם, נתינה, דברים טובים, אהבה. זה לא תקשורת, זה לא תקשורת. אני חושבת שזה לא תקשורת, התקשורת, לא, זה לא רק התקשורת, זה אנשים. אנשים. אז תהיה דוגמה של שירים חמלה ואהבה וכל מה שאמרת בברזיל. תראה, יש לי, איך אומרים, שיר שנקרא בעזרת השמש. בעזרת השמש. בעזרת השמש, אבל השיר שכתבתי למסכה זה הכי שוס. תראי, אתה רוצה? חייב, כמה משפטים שנראה. עד להודעה חדשה, אני אותה את המסכה. יפה. עד להודעה חדשה, ביחד. אני אותה את המסכה, אותה אותה בבוקר, אותה אותה בבוקר, אותה ביום, אותה אותה בלילה, וגם בחלום. אוי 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 אוי. עד להודעה חדשה, אני אותה את המסכה. ממש יפה. מי כתב את זה? אני כותבת את כל השירים שלי. יפה, זה ממש. ואני מדברת על... ממש כתיבה יפה וחריזה וביאליק, ממש... אני אכפת לי מה שקורה לעולם. כן, רואים את זה, זה ממש... אכפת לי מישראלים, אני אוהבת את המקום הזה. אף אחד לא עוזר לך בכתיבה, כלום. אתה לא מבין כמה שאני אוהבת את ישראל. אני מרגיש את זה בכתיבה שלך. תודה, מאוד יפה. אני אוהבת פה, אני אוהבת. ומי לחין, מי לחין? הכל, אני עושה הכל. הכל לבד? אני הכל לבד עושה, וזה כלב שלי, יש לו נעליים. כן, יש לו נעליים, בגלל זה הוא סובל כל כך. כן. טוב, תודה רבה לך, כל הכבוד. ואנחנו עם מיכל, מה שלומך מיכל? רבה. איפה את גרה בתל אביב? גבעתיים. השיח הציבורי, השיח בכלל בין אנשים הפך להיות מאוד קיצוני ואלים. ראינו את זה עכשיו בהתבטאויות מול משפחת פרקש, משפחת השכול, שדיברו והתנהגו והתבטאו בצורה כל כך קשה, ומול ראש הממשלה שישבו אותו לכל מיני משטרים אפלים. אז אנחנו רוצים לדעת, האם אנחנו אשמים התקשורת בליבוי של השיח האלים הזה? ועוד איך. כן, התקשורת זה הסיפור. התקשורת משדרת. לא, אולי אבל השידור הזה גם אומר, אוקיי, כדי שירו אותי, אני צריך להגיד את זה משהו מטלטל כדי שיקשיבו לי. נכון, זה נהיה ככה, וזה חבל שזה ככה. אני, דרך אגב, יש לי בית של תשובה שאני הקמתי בגבעתיים. 14 שנה אני מקרבת לשם. ושם אין טלוויזיה. אין טלוויזיה, אבל... אני עושה קירוב, כאילו אני מקרבת בין אנשים, בעיקר לבורא, כאילו כי אני חזרתי בתשובה וזה הייעוד של לעשות, ואני מקרבת בין אנשים חילונים לדתיים לזה, וכולם באים אליי הביתה, וכולם ביחד, אבל התקשורת, אם התקשורת עושה פעולה הפוכה, את אומרת. התקשורת מקצינה את השיח, השיח ברשת הוא מוקצן. בגלל התקשורת, בגלל שמי שעושה משהו אקסטרווגנדי, אז כן. משדרים אותו. הבנתי. בקיצור, אנחנו קצת אשמים. כן? הרבה. קצת הרבה. קצת הרבה אשמים, אתה שומע? אתה רושם את זה? טוב, מיכל, כל הכבוד, תמשיכי לעשות את הדברים חשובים. כל הכבוד. תודה. ברוך השם, לאט לאט, אתה יודע, מנסים. אנחנו מזכירים את השידור לפרסמות, ואחרי זה נמשיך לשאול עוד שאלות, וניקח עוד תשובות, כדי שבסוף נצא עם תשובה סופית. האם נכון שהתקשורת משפיעה ומלבה ומקצינה את השיח האלים, או שאנחנו לא קשורים, ובעצם זה קורה בגלל סיבות אחרות. עוד שאלות, עוד בדיקות, תשאל עם, יהיו עמנו, בסוף גם תהיה תוצאה סופית, אל תלכו לשום מקום.
חזרתם לנו ערוץ 20 משאל עם, ממש עם העם בלי סוקרים, תראו, אנחנו בודקים את העם באמת, אף אחד לא עושה את זה, ואנחנו מדברים הפעם על התקשורת, האם היא מלבה, האם היא מקצינה, האם היא זאת שגורמת לשיח העלים הזה שיש עכשיו, שהולך ומקצין את עצמו מיום ליום. שלום לך, מה שלומך? שלום. גילי, נכון? כן. גילי, האם את חושבת שהתקשורת אשמה בשיח העלים הזה שקורה עכשיו בארץ? במה למה? יש שיח אלים, את יודעת, אומרים דברים קשים על משפחות השכול, משווים אותם, אומרים להם, מקללים אותם, משווים את ראש הממשלה לכל מיני מנהיגים אפלים. האם את חושבת שזה קורה בגלל שהתקשורת מחפשת את זה, אולי מלבה את זה? כן, לדעתי התקשורת בעד של מישהו אחד מאוד מסומן, ואני חושבת שהם עושים את זה בעצם לא טוב, כי הם בעצם ערוץ 12 בעיקר, סליחה. שמה הם עושים? הם מציגים את ביבי בצורה לא, לא טובה, והם מציגים בעצם את המתחרים שלו כמתחרים יותר סבבה. וזה מלבה את השיח? אני חושבת שכן, אני חושבת שזה משפיע על אנשים, שהם רואים אנשים חשובים בטלוויזיה, שהם בעצם מדברים על דברים נגד, כאילו נגד סתם דברים אפילו, אז כאילו מן הסתם הקונוטציה של החשיבה שלהם משתנה גם. שורת השמה. לא בהכרח, אבל איפשהו... יש לה חלק חציני בזה. כן. אם את אומרת, גילי, את יודעת, את צריכה גם להגיד משהו? אור? אני חושבת שבתקשורת הכל נורא מוגזם, ופשוט תופסים מישהו אחד ועושים עליו הרבה... כאילו, אם תופסים מישהו ורואים את זה בתקשורת, אז כולם יחשבו אותו דבר הרי, וזה מה שאני חושבת שאת... אבל אם זה גורם לאנשים ללבות את הקיצוניות שלהם, זה מחצין אותם כדי לחפש אייטמים, הם עושים את זה... כן, ברור, הם רק מחפשים איפה... איפה לתפוס את אותו בן אדם, גם אם זה לא בן אדם זה, פשוט מחפשים אותו ותופסים אותו על משהו, ונגיד איזה מישהו מפורסם יבוא ויגיד עליו משהו, אז כולם יחשבו גם ככה, אותו דבר. אנחנו אשמים חבר'ה, התקשורת יש לה עניין, אבל אתם נהדרות, כל הכבוד לכם. יפה, תקשיב, יש פה שיח אלים בתקופה האחרונה, לא פשוט. נכון. ראית במשפחת פרקש, דברים קשים, ראש הממשלה. דברים לא סימפטיים. האם התקשורת אשמה בליבוי? גם, גם. למה? תסבירי. כי הם לא צריכים לנפח את... הם עושים יותר מדי רעש. כן, התקשורת? כן, צריכים להנמיך את הלהבות. והם לא מנהים, הם רק מדליקים אותם. אני, בדיוק, אני אומרת, אם זה שמאל, ימין, לא משנה מי, צריכים כולם, כולם, להנמיך את הלהבות. אחרת יהיה פה עוד רצח. אז מה להגיד לתקשורת? מה המסקנה לתקשורת? קצת להנמיך את הלהבות. מה להגיד לתקשורת? להנמיך את הלהבות? קצת להנמיך, לא להתלהם. גם אני שומעת אותם מתלהמים, אני עוקבת, אני רואה חדשות. עכשיו חדשות אני לא יכולה לראות, לא סובלת. למה? כי אני לא יכולה לשמוע את כל השיח הזה. לא יכולה. אז אנחנו אשמים. אתם לא, לא אשמים, אני לא מאשימה. לא, אני לא, לא ככה זה אישית. קצת להנמיך את הלהבות, להנמיך. טוב, תודה, כל הכבוד. בין כולנו. אמן. לא משנה, שמאל, ימין, שלום. המחום. בוא, צדיק, מה שלומך? שמך? אביב. אביב? כן, אביב. אביב, אביב, תגיד לי, אביב, אתה חושב שהתקשורת אשמה בליבוי השיח הקיצוני שקורה כאן בארץ עכשיו? חד משמעית, כן. תסביר, תנמק וגם תנמק למה. תפסת אותי בהפתעה, אני לא... תן לי שתי שלושה משפטים. יש לך עדים על המשקפיים. כן, כן, כן. למה אנחנו אשמים? למה התקשורת אשמה? אתה חד משמעית, תסביר למה. זה חד משמעית נכון, אבל אני רוצה לנסח את עצמי כמו שצריך. אוקיי. אז... אני באתי לפה צעיר, אתה לוקח אותי, אני אחזור הבית הזקן. שנייה, זה... אתה פשוט... תן לי כמה דקות להתכונן. תראה, אני אחזור אליך עוד שבוע אם תחזיר את התשובה. לא, תן לי רק... תסביר, אמרת דבר יפה, אמרת תקשורת, יש בה חלק, היא חד משמעית מלבה, ובגללה יש את השיח העלים הזה. תן לי רק את הסיבה. אתה רואה את זה בשיח של העיתונאים. היום סתם הייתי בטוויטר. ראיתי... אחד היחיד, עודד מנשה. ראיתי ציוץ של יוסי אלי. והוא מדבר שם על ביביסטים וביביסטים וביביסטים וביביסטים. ואז אני גם הגבתי לו. מה הגבת לו? איך הגבת לו? הגבתי לו שזה לא הייתה עיתונאות אובייקטיבית, הצורה שהוא מתבטא בה. ומעבר לזה שזה לא עיתונאות אובייקטיבית, אז זה פשוט הוא מגיב כמו טוקבקיסט רגיל מרחוב. אוקיי, תודה רבה לך, אדוני. בקיצור, כל הקטע הזה מקצין את העניין. אנחנו חלק מהקצנה של הדבר הזה.
מה זאת אומרת אנחנו חלק מהקטנה? אנחנו תקשורת שמחפשים אייטמים, שרוצים אקשן, שאולי גורמים לאנשים יותר ככה לדבר בצורה קיצונית. בטח. שזה יהיה מעניין לנו. בטח, לא, זה... יש איזה משהו שראיתי שאמרו לאחרונה שהם מאשימים את נתניהו בזה שהוא מלבד את השיח של כוח והשפעה, אבל התקשורת בעצמה רוצה כוח והשפעה, אבל... ואז היא מנסה ללבות את השיח מצד שלה. שאלה קטנה, אני יכול לשאול אותך, האם התקשורת אשמה בליבוי של הקיצוניות הזאת שקורית פה בשיח האלים בין האנשים? אפשר להפריד את זה שניים. מצד אחד הציבור צריך לדעת. מצד שני אולי הם קצת מגזימים. וזה מלבה את היצרים. התקשורת אשמה? לא אשמה, אבל היא קצת מגזימה לפעמים, ואולי לא מדייקת. היא חלק מהמצב הקשה הזה של השיח היום. לא חלק, אי אפשר עם... הציבור צריך לדעת, צריכות הציבור לדעת, אבל לא, נראה לי מגזימים לפעמים, אולי מנפחים את העניין יותר ממה זה. אז לא אנשים לדבר בצורה יותר לא נעימה. לא, זה אנשים, זה לא שייך. אנשים פה בישראל, זה לא אירופה. זה תרבות אחרת, אנשים חמומי מוח. התקשורת לא אשמה. לא במה. זה מה שאני רוצה לשמוע. מה שלומך? בסדר. השיח, איך קוראים לך? אלה. אלה, השיח מאוד אלים בתקופה האחרונה. מה לעשות? משני הכיוונים, משני ה... גם הצד של משפחות השכול וגם מול מושל הממשלה. ואנחנו שואלים, האם התקשורת אשמה בהקצנה של השיח הזה? התקשורת משסה את העם. ממש כך. כן. גם אי אפשר להקשיב, כבר לא יודעים למי להאמין. נכון. אין אובייקטיביות יותר. נגמר. לא מדווחים על שום דבר. התקשורת אשמה. זה הכל רק דעות. אין עובדות, זה הכל רק דעות. התקשורת אשמה. כן. אוי ואבוי. אז צריך לעשות איזה שיעורי בית. ומה שיעורי בית? כל אחד צריך ללכת ולבדוק את העובדות בעצמו. יש בזה משהו. תודה רבה לך, מעומק הלב. תודה לך. דיברת יפה מאוד. מה שמך? לואיס. לואיס, תקשיב, השיח נהיה מאוד אלים בתקופה האחרונה פה בין אנשים. האם התקשורת אשמה בשיח האלים הזה? אני לא חושב, אני חושב שיש הקצנות מאוד גדולות בין מה שקורה במציאות לבין מה שקורה במדיה ובתקשורת. אז המדיה אשמה, אם היא מקצינה את זה, אז היא גורמת לנו לדבר הזה. אני לא חושב שרק המדיה אשמה, גם עד לא מזמן היו בודקים אם יש מסכות או לא, היום אנשים הולכים ככה, אתה מבין? כבר לא שמים לב כל כך. אז בקיצור, אתה אומר שהתקשורת זה לא הסיפור, זה לא בגלל זה קורה. זה לא רק הסיפור, יש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים. אופה, נגעת לי בלב. לגמרי. מה שלומך? מה שלומך? שמך בישראל? שמי ענת. ענת, שם יפה. עוזיאל. עוזיאל, בדי. כן, ואני אוהב את זיבים. בסדר, זאת לא השאלה, אבל ענת. רגע, מה את אומרת את זה? אני אוהב את השמיים, אני אוהב את העננים, מה זה קשור? ענת, תקשיבי. יש שיח אלים, מדברים פה לא יפה. נכון. מדברים כבר גברים קשים. רגע. היטלר ולהגיד גרמנים? נכון. אני לא מסכימה. מצד שני, להגיד למשפחת שכול, למשפחה שאיבדה את בנה, גם לא מסכימה. גם אני לא מסכימה. יפה, השאלה האם התקשורת אשמה בזה? ביבי אשם לזה. לא אמרתי, רגע, ענתי, אבל את לא מקשיבה לי. האם התקשורת אשמה בזה? לא. לא, מי אשם? אלה שמפגינים. הם עושים את כל הבלגן? כן. תסבירי. וכן התקשורת גם. אז את רואה התקשורת. אני אומרת לפיד, זה שעושה את הכל, וגם כן, איך קוראים לו? ברק. זה שהם עושים את הכל, שיורידו את ביבי. לא, ביבי לא ירד. ביבי נשאר בממשלה. הוא עשה הרבה בשביל היהודים. אני רוצה להגיד לך את זה. כל מה שעשה, מגיע לו להיות ראש ממשלה עוד, להמשיך. וזהו, זה מה שאני יכולה להגיד, ואני אוהבת אותו. וכולם אוהבים אותו. אותי, את אוהבת, ענת? כן. אז תגידי את זה, אני לא אומרת לך, רק ביבי, אני מקנה, רק ביבי, גם אני רוצה שתאהבי אותי. רגע, גם אותך אני אוהבת, אבל לא יודעת מה, איזה מפלגה אתה, אני לא יודעת. אני המפלגתי. אני ליכודניקית, גם כן. אבל אם אני לא במפלגה, את לא אוהבת אותי? אין לי מפלגה, אין לי, אני אסתם... אתה שחקן ואתה הכל בסדר. יופי, ברוך השם. לילדים שלך שיוברים ואשתך, והכל שיהיה רק טוב למדינה וליהודים, לכל בני ישראל, אמן. שרק ביבי יהיה בריא וכל המשפחה, לא צריך להשפיל אותו, ולא את המשפחה שלו, לא מגיע לו. חס ושלום. אני אומרת שלום. טוב. זה לא יפה. בסדר גמור. נכון, לא יפה. אבל לשבוע טוב והרבה בריאות. מענת, דיברת יפה מעומק הלב. מה שלומך, גברתי? שאלה קטנה, איך קוראים לך? איך קוראים לך? סול. סול, תגידי לי, את יודעת ששיח אלים, אנשים אומרים דברים קשים אחד לשני. הגענו כבר למשפחות שכול, דיברנו עליהם לא יפה, למשפחה הזו, משפחת פרקש הצדיקים, דיברנו לא יפה לראש הממשלה. אולי התקשורת אשמה בכל השיח הקצין? חלק מזה זה התקשורת, בהחלט. כן, למה? ככה אני חושבת, ככה אני רואה.
כי מה? מגזימים קצת. כן. אז יש לנו חלק בדבר הזה, בשיח האלים הזה. בוודאי, בוודאי. אוקיי, אז אנחנו צריכים לקחת דברים בחשבון. בוודאי, כן. צריכים אחד, כל אחד להתחיל לדבר לעניין כבר. טוב. לאהוב. אנחנו עם קטן וצריכים לאהוב אחד את השני. מסכים לכל מילה, תודה רבה לך. איך קוראים לך? ציפי. צבי. ציפי. ציפי. יש לי חברה ציפי, ציפורה. ציפי, את יודעת, יש עכשיו שיח מאוד אלים, העם מקצין, מכל כיוון. קצת של ראש הממשלה. אני אספר לי. נו, מה. אז השאלה אם אני... התקשורת אשמה בשיח האלים הזה, בליבוי הזה של המצב? חלק, כן. בהחלט. מדוע? תסבירי, ציפורה. אתה רואה את זה, את השנאה בפן, בעיניים. מה? אתה לא צריך לשמוע רק, אתה רואה את השנאה בעיניים שלהם. של התקשורת. של תקשורת, בהחלט. לא כל התקשורת. אני דווקא מזמן אמרתי לעבור לערוץ 20. כן, אבל זה גם תקשורת. כן, אבל היא יותר... הם הרבה יותר אובייקטיביים. ציפורה, את אומרת שאם היינו בערוץ 20 היה מוביל את התקשורת, הכל היה בסדר. פוליטיקה יקירי. ספרי לי, איפה, באיזה מפלגה? עבדתי במצודה הרבה שנים. ממש? בתקופה של בגין ושמיר, כן. היית עם בגין? כן. אני בציון. אז את אומרת ש... אני ביתרית. ביתרית. ואת אומרת שהמצב של התקשורת הוא... התקשורת משפיעה, מלבה. לצערנו. זאת אומרת, גר בתל אביב? כן, בטלפון. יפה, מה את עושה היום, ציפי? אני פנסיונרית. לא רואים עליך, לא התגייס לצבא עכשיו? ציפורה, תודה רבה לך, אנחנו רוצים להגיד לכם עכשיו שאוטוטו, אנחנו נשקלל את כל הציונים שאמרו פה, אנחנו נדע עם תשובה סופית, נגיד לכם, האם התקשורת אשמה וקשורה לליבוי הקיצוניות הזאת של השיח האלים שקורה כאן בארץ, או אולי אנחנו, גם אנחנו וכשאר אמצעי התקשורת לא קשורים, והעסק קורה בגלל שיש סיבות אחרות לכך, אבל לא התקשורת. ממש אוטוטו, תשובה סופית עם... דברים חותכים, תדעו לכם את זה. כמה שניות וכבר חוזרים לתוצאה, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, אנחנו עם התוצאות הסופיות המשוקללות כאן במשאל עם הישיר אל העם, משאל עם בערוץ 20, אנחנו כאן עם התוצאה הסופית. האם התקשורת אכן אשמה בליבוי השיח הקיצוני שקורה כאן בארץ בתקופה האחרונה והמזעזעת? האם התקשורת אשמה בכך? ואנחנו חלק ממנה. אז התוצאות אומרות כך, שימו לב, 80%, שזה הרוב של הרוב, כמעט כולם, 80% חושבים ממש ללא חלוס רק, שכן, התקשורת אכן אשמה ומלבה וקשורה מאוד לשיח העלים הזה, 80% כאן בתל אביב חושבים שלתקשורת יש חלק רציני וערי, מלא, בשיח העלים הזה, כך חושבים גם בתל אביב, זה התוצאות שקיבלנו כאן ממשל העם שלנו היום, מה יהיה מחר? מה נשאל מחר? איפה נהיה מחר? זה תדעו, כשתפתחו ב-5:30 את ערוץ 20, משאל עם בכל יום להתראות. ביי ביי בינתיים.